התקשרתי, נו. תראה את הבקבוק, תראה את הבקבוק, לא רואים את הבקבוק, לא רואים אותו. ממי. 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 שטלפון. ממי. שטלפון. לא, מה? ממי. מה? תענה. תן לי מהיד. ממי. שטלפון. ממי. עזבתי. ממי. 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 תתקשר, תתקשר. ממי. תתקשר. ממי. תענה כבר! ממי. ממי. גל אותי. ממי. ממי. מה? אתה רוצה לזיין, אתה רוצה עכשיו. תעיר ממי. תענה, אני יושן, תענה. מה? תענה. מי זה? מה זה? מה אתה מתיש אותי? תביא, נו. תתקשר, תתקשר. תענה. תביא, נהנה, נו, זין שלי, מי זה מתקשר? איפה הטלפון? מה אתה מציג לי? לא תיגע. לא, רגע. מה אתה מחזיק זה אותו? שלי. וואי. טוב, תציג לי נזיין אותך, תציג לי יותר. מי זה מתקשר עכשיו בשעה? לא יודע. אולי את המחורה הזאת, תענה לה. גם אחורה מה אכפת לי. תענה לה אבל. זה אבא שלי, זו סבי. זו סבי. איפה הפלאפון? תביא. מה זה בקבוק? לא אמיתי. איך הבקבוק נכנס בפנים? יוסי, איך הבקבוק נכנס בפנים? איך הבקבוק נכנס בפנים? אני זה מלקומן, איך? יוסי. מי זה מתקשר לך? מי זה מתקשר לך? תן לי יש עכשיו. מה? איך הפלאפון בתוך הבקבוק? זן שלי, איפה הפלאפון? סכין חיתוך. תן סכין חיתוך! עמוס, תירגע. סבבה קרס. מה זה חולה נפש? מה אתה עושה? מה אתה חמור? הוא מכניס טלפון בתוך בקבוק, כי קורא לזה מי ישלם אותו, אתם? אחרי אנחנו נציין אותו. מי זה? הזין שלי מי זה? ועכשיו עושים קומבינה בתוך החדר, מי זה עכשיו? מאיפה הפלאפון שלך?